פוגשת את הדמות שלך. שנה מהיום. האני העתידי, בגרסת העל עם הסיפור החדש. הדמות נראית כמוך. אותה הליכה, אותה תספורת, אותם בגדים, במשקל גוף רצוי. האני העתידי שלך התמודדה בדיוק כמוך, עם האתגרים שאת מתמודדת. אותו קושי, אותה בעיה, אותו נושא שמעסיק אותך. אותו סיפור ישן שהחליפה אותו באחר. הדמות הזו של האני העתידי הצליחה לצאת מהמצב בדרכה. התמודדה בהצלחה, ויכולה ממש להבין אותך, ולדעת כיצד לעזור לך. היא באה לכאן כדי לתמוך בך, כי אכפת לה ממך. תוכלי לבטוח בה, ולתת בה את האמון שלך. יש לך כעת הזדמנות נדירה לדבר עם האני העתידי שלך בגרסת העל, המחזיקה בסיפור החדש. מצאו לכן מקום נעים ונוח לשבת יחד, לשיחה מלב אל לב, עם עיניים אוהבות. את שואלת אותה, מה היא עשתה עוד? איך היא הצליחה לשנות את הסיפור? למקסם את תוכנית החיים. את מבקשת ממנה שתלמד אותך מה לעשות כדי להצליח באותה מידה. מה הסוד? כל עצה שלה תומכת בך. עוד מעט אהיה בשקט למשך כ2 דקות, כך שתוכלי לשאול את האני העתידי שלך כל מה שאת רוצה לשאול, כל מה שאת רוצה ללמוד, כל מה שיעזור לך להתמודד עם האתגרים שמעסיקים אותך היום. תשמחי עליה שהיא יודעת, היא כבר עשתה את זה. ואת תשמעי שוב את קולי בעוד 2 דקות. ועוד רגע יגיע הזמן להיפרד. תוכלי למצוא דרך לומר לה שלום, להודות לה. ואת יודעת שתראי אותה שוב בעתיד. ואולי תרצי לחזור לבקר ולשאול שאלות נוספות. ולאחר שהתמודדת בצורה טובה, תרצי לספר לה, הנה, גם אני הצלחתי. אולי תרצי להיפרד בחיבוק או בדרך אחרת.
את מרגישה מוגנת לגמרי בתוך השיח הזה איתה, מלאה באנרגיה. ויש בך כעת המון כוח וביטחון להמשיך הלאה.